שונאת את אלה שמתחילים איתך ב... מאיפה את מוכרת לי? יאללה, סטון כבר אחרת, אתה לך, פעם ראשונה שיצאתי מהבית. ברור שנפרדתי ממנו. אני שמתי לו אולטימטום מהיום הראשון שיצאנו. אמרתי לו, אני אקבל אותך כמו שאתה, רק אסור לך לדבר עם בנות אחרות. מה זה מעניין אותי שזאת הייתה שוטרת, ושהיא בדיוק נתנה לו דוח? לא אכפת לי, אתה תעצור אותה, תגיד שחברה שלך לא מסכימה לך לדבר עם בנות אחרות. אני לא מבינה את הבנות האלה שלא רוצות לדבר עם חבר שלהן על האקסיט שלו. אין לי בעיה לדבר עם חבר שלי על האקסיט שלו, הוא צריך להבין שלפני שאני חברה שלו, אני רחלנית. אז ברור שאני רוצה לדעת את כל מה שקרה ביניהם. אמא שלי אומרת לי, תגידי, לא כואב לך שכל החברות שלך נשואות ורק את לא? אז אמרתי לה שכואב לי, אבל אני לא יודעת איך לעזור להן. אני לא שונאת אותך יפה שלי, אני פשוט אומרת שאם נדרסת, כנראה שאני נהגתי. הוא אמר לי שהוא לא מצליח להתאהב בי. בי. אישה פנומנלית. כישרונית, מצחיקה, חכמה, יפהפייה. איזה טרגדיה.